זה אני שם את הדיווח. עומר, אולי תביא את שתי האלה, תשים אותם פה ונצלם. אבל מותר עם גוף? מותר בלי חולצה? נו, עומר, תביא אותם. אני אסביר לך אחר אותם. נו, תביא אותם, עומר, מהר. תעזור לי. תשים את זה פה. מותר עם גוף? לא. אני אראה. אופה. רואים, אבל תבוא לפה. לא, עושים בית, סבבה? עושים בית חברים. רגע, אמרי? לא, עשיתי טוב. עשיתי טוב, רגע. אמרי, צפי ביוטיוב. אפשר לצפות? אתה כבר עשית את אותו טסט. אתה יכול להיכנס אליי עם הטלפון שלך ולעזור לי לבנות פה מלון? הטלפון שלי? כן, בפורמט. אני עושה את זה, אתה עושה אני אתן לך מלמעלה. תעשה אתה מלמעלה. פה. רגע, אני אבנה לך פקיר. אתה עושה את הגב סבבה? סבבה. רגע, אני אתן לך את זה. ככה. טוב? תביא. יאללה. וכאן אני אעשה שידעו. תמשיך את זה. שלום. לא. אבל. איפה לוחצים? תביא. איפה לוחצים? רטטי. אי אפשר. לא, אני לא יודע. אז רגע, תן לי, אני אעשה את הגב. רוצה, אני אעשה את כל זה ואתה תעשה את החדר אוכל? כן. לא יודעת לעשות את החדר אוכל. אני יודע. אז תצטרף אליי עם הטלפון שלך מהטלפון בפורמט ותעזור לי רוצה. עומר, אפשר לחזור לזה? כן. אמרי, מותר עם חולצה שיראו עם חולצה? עומר, צריכים לחבר את זה, כאילו אתה אומר לפה רגע. לאיפה שאתה מתאים. ואז זה מראה לך כתום ואז ילחץ בכלום, סבבה? פשוט זה מדליק לך על כתום ואתה יכול לזוז. ועכשיו לא! La grande convenzione del Signore.
מה? לא, זהו, נפסיד. טוב, יאללה, תפסיק. כבר על 5 דקות. לא נפסיד, לא? לא, נפסיד. ביי. צריכים לצאת.